בפעם ה-1000 אני שואל אותך, לאן אנחנו הולכים? ובפעם ה-1000 אני עונה לך, אין לי מושג. ספייק ומירב היו מעט מתוסכלים, אם כי כל אחד היה מתוסכל מסיבה אחרת. ספייק היה מתוסכל מהעובדה שלא היה לו מושג לאן הם הולכים, או מה התוכנית שלהם. בעוד מירב הייתה מתוסכלת מהתסכול של ספייק. הזקן הזה מתחיל להרגיז אותי, אמר ספייק. מה דעתך שניפטר ממנו? מירב הסתכלה על ספייק במבט עייף וטעתה למה הוא מתכוון. זה לא שהיא לא הבינה אותו. העובדה שהזקן לא אמר להם כמעט כלום מאז שהם הפכו לצוות הציקה גם לה, אבל הרבה יותר הציקה לה העובדה שספייק לא מפסיק להתלונן. ולמה בדיוק הוא מתכוון כשהוא מדבר על להיפטר מהזקן? הם היו ביחד כבר שבועיים, ולא נראה שהיא מצליחה להבין את פני הצוות שלה. המנהיג של הצוות היה האיש הזקן, אלדר, שהלך במרחק מעל לפניהם והוביל אותם. הוא היה מאוד זקן, והוא הלך באיטיות ובגב שפוף. נראה היה שהדבר היחיד שמונע ממנו ליפול, היה מקל ההליכה שלו, שגם שימש כמטה הקסם שלו. מאז שהם נפגשו, הוא אמר למירב ולספייק רק 3 מילים. בואו, פעם אחת, ושקט, פעמיים. היי זקן, מתי אתה חושב שנגיע? לאן שאתה מוביל אותנו? שאל ספייק, אך הזקן לא ענה. ספייק היה גבוה, והיה לו שיער חום וחלק. היו לו פנים צרות, והן כמעט תמיד היו כועסות. הנשק שהוא בחר להשתמש בו היה 2 סכינים קצרות, שהיו מתאימות גם לקרבות מטווח קרוב, וגם לזריקה מרחוק. אני לא חושבת שהוא יענה לך, ענתה מירב. ספייק נאנח. ואני משתגע כבר משעמום. שעמום? שאלה מירב. כן, מאז שיצאנו לדרך לא יצא לנו אפילו להילחם באדם אחד. איזה מרגיז. זה טוב שלא יצא לנו להילחם. כשהיא דיברה, מירב אחזה ברצועת האור שעברה מעל כתפה. לרצועת האור הזו היה מחובר נדן, ובתוכו חרב, שנחה על גבה. חבל חזק היה מלופף סביב ניצב החרב, וחיבר אותו לנדן, ובכך מקשה על מירב להוציא את החרב. כשהם רק נפגשו, ספייק שאל אותה לגבי זה, והיא ענתה לו שהיא נשבעה שלא לשלוף את החרב מלבד למטרה מסוימת. היא חשבה שאולי אחת הסיבות שספייק רוצה להילחם במישהו, מלבד השעמום, זה כדי לראות אותה שולפת את החרב שלה סוף סוף. דבר שכמובן היא לא תכננה לעשות. טוב, אם לא יהיה לי במי להילחם, אני עלול להחליט להילחם בך. את חושבת שתסתדרי עם זה בלי לשלוף את החרב, ילדה? אני לא ילדה, סיננה מירב. כן, כן, אמר ספייק ונתן למירב אגרוף בכתף. אאו! מירב שפשפה את כתפה הכואבת, וספייק החזיר לה חיוך אכזר. לפתע, ריח חזק ומוכר נכנס לאפה של מירב. ספייק ריח ריח גם כן, ונראה שגם הוא שם לב לזה. מלח, אמר. הם הסתכלו קדימה וראו שהזקן ממשיך ללכת באותו קצב איטי. ים, אמרה מירב, ואז התחילה לרוץ. ים? שאל ספייק, שנשאר לעמוד במאסף. מירב עקפה את אלדר, שהתעלם ממנה לגמרי, והגיעה לקצה הגבעה שעליה הם עלו. מעבר לגבעה התגלה לפניה חוף ים גדול, ורוח חזקה נשבה בפניה. עם הרוח, ריח המלח של הים התחזק בהרבה, ומירב לא הייתה יכולה שלא לחייך. אלדר התקרב אליה ובקצב איטי עקף אותה. זמן קצר לאחר מכן, ספייק הגיע ונעצר לידה. אני חושב שזו הפעם הראשונה שאת חייכת מאז שנפגשנו, אמר, ואז פנה להסתכל על הים. מה כל כך יפה בים? אני אוהבת את הים, זה הכל, אמרה מירב. ספייק הסתכל עליה לכמה רגעים ואז חזר אל הים. את הולכת לאסוף צדפים? אמרתי לך, אני לא ילדה קטנה, אמרה מירב והמשיכה ללכת. אלדר הגיע לחוף הים, ושם הוא נעצר, ונראה היה שהוא מחכה למירב ולספייק. היי זקן, הבלת אותנו לים, מה עכשיו? שאל ספייק כשהוא ומירב הגיעו. חכו, אמר הזקן, הסתובב והלך. מה? קרא ספייק. לחכות. כמה זמן? מירב התיישבה על החול והסתכלה על המים. אני משתגע מהזקן הזה, אמר ספייק. מירב הניחה את תיק הצד הקטן שלה לידה, ואז קשרה את שערה החום והגלי בקוקו. מתוך התיק היא הוציאה מחברת גדולה ועיפרון. מה זה? שאל ספייק והסתכל עליה בהפתעה. זה מה שאת סוחבת בתיק? יש לך בעיה? ענתה מירב בלי להסתכל עליו ופתחה את המחברת. בתוך המחברת היו ציורים בעיפרון, רובם של נופים כלשהם. ספייק הציץ וראה שהציור האחרון היה ציור שלו, ישן. מתי ציירת את זה? קרא, אבל מירב לא ענתה. היא טפטפה לדף הרק הראשון,
לקחה את העיפרון והחלה לצייר את נוף הים שמולה. תמיד רציתי להיות ציירת, אמרה. לרוע המזל, לחיים היו תוכניות אחרות. ספייק הסתכל עליה לזמן קצר, ואז הסיט את מבטו במבט מתוסכל. מה הבעיה שלך? אמרה מירב, אבל לא הסירה את עיניה מהמחברת, מלבד כדי להסתכל על הים שהצירה. כלום, את סתם ילדה קטנה, זה הכל, סינן. איפה הזקן הזה? תפסיק לקרוא לי ילדה. הם נשארו שם בשקט לכמה רגעים, וספייק הציץ מדי פעם בהתקדמות שלה. זה לא כאילו זו יצירת אומנות, אמר. אבל את מציירת בסדר. תודה. לאחר זמן מה של שקט, הם התחילו לשמוע צליל של צעדים איטיים על החול. הציור של מירב היה די גמור, אז היא החזירה את המחברת לתוך התיק, ושחררה את שערה מהקוקו. וזה גלש מטה והגיע עד כתפיה. הם פנו להסתכל לכיוון ממנו נשמעו הצעדים, וראו את אלדר מתקרב אליהם באיטיות, כשלצידו, בתוך המים הרדודים, שטה לעברם סירת משוטים קטנה, כנראה מובלת בקסם. אוי יופי, אמר ספייק בתסכול. איך לא הבנתי לבד? הוא רוצה שנשוט לאנשהו.